רבותיי, אליהו ידגים לנו עכשיו שופר בין השופרות הכי טובים שהיו אי פעם במכון הקודש. המחיר שלו האמיתי הוא 1,800 שקל, כי זה שופר מאוד גדול, הוא קרן אייל גדול מאוד. זה משהו כמו 40 סנטימטר, נכון אליהו? בדיוק. זה מאוד נדיר. אבל מה, יש לו בעיה אחת. קודם כל, התקיעה שלו היא תקיעה מיוחדת. אליהו, תתקע לנו שופר, ואחרי זה אנחנו נראה מה הבעיה של השופר הזה, אנחנו נוריד אותו ל-800 שקל. במקום 1,500. ואין ספק שזה שופר הכי טוב שקיים, רק יש בו בעיה שהיא לא פוסלת אותו מבחינה הלכתית. אפשר לראות את זה פה. יש פה איזה, מי שייצר אותו עשה פה נקב קצת יותר מדי גדול, אבל זה ממש לא פוסל אותו הלכתית. לא התכוון לסמן אותו. אבל זה בהזדמנות.